זה יהיה לחץ. אני מקווה שלא נגיע, לא, זה מה שיכריח את ראש הממשלה להגיע למצב שהוא צריך ללכת לעסקה. אוקיי, מיכל, הערה שלך על איו"ש שהולכת שוב, הופכת לזירה מאוד מדאיגה. ואני שמח, גדעון, שאנחנו בפעם השלישית בחודש האחרון מעלים את הסוגיה הזאת, כי היא לכאורה ככה נחבט מאחורי ההתשה בעזה ובלבנון, אבל יש לנו כאן ממש אפשרות של ביאבוע, של חזית חדשה, וכאן אני חוזר על הדברים שאנחנו מדגישים כל הזמן, גדעון. אחד, כמובן, צריך להמשיך להתעמת. ראינו את החיסול של השבעה מחבלים אתמול בצפון השומרון, זה צריך להימשך. אבל גם צריך לנקוט גישה חכמה, מושכלת, בעיקר בכל מה שנוגע לענישה ולהגבלה של הרשות. אני מאוד שמח שביום חמישי, לדוגמה, היה אישור של העברת חצי מיליארד שקל לפלסטינים. אנחנו צריכים להבין שמיטוט או החלשה של הרשות בעת הנוכחית היא סוג לא רק של נזק מול האמריקאים, ואני מסכים כאן מאוד, אלא גם נזק לישראל, לאסטרטגיה שלנו. בני, הערה שלך ממש לגבי העסקה. לפעמים האויב מציע לך משהו שאם אתה לא לוקח עכשיו, זה לא יחזור. ככה זה בהסכמים מול עמים שדוגלים בתרבות מיקוח ובתרבות אסלאמית. יכול להיות שיש לנו פה הזדמנות שאם לא ניקח, okay. אנחנו נהיה במקום. חברים, אני מודה מאוד לכולכם שבאתם אלינו היום. עכשיו לפינה חדשה בשבת בחמש, העולם חייב לדעת. שלום יוסף חדד. שלום גדעון. אז השבוע...